אין, אתה לא מבין איזה חמוד הוא, גם בול הטעם שלי, כאילו באמת חתיך עורף, זה מתוקי. תביאי לראות. רגע שנייה, טוב, הנה זה. יצאתי איתו. מה? כן, איתו גם. גם איתו. לי הוא אמר שקוראים לו נועם. רגע, הבנתי את הפאנץ', לקח לי, לא קלטתי לפני. אה, כך שקלטתי את הפאנץ'. וואו, זה... וואו, אחי.